ההאקתון בעצם סיעור המוחו. מביאים חדשנות וחשיבה פורצת דרך. יצירתיות בתוך החיים, בתוך העולם, שחובקת גם את מקצועות ההנדסה ומקצועות העיצוב במקום אחד. מפעיל פה 25 צוותים. ברעיונות שונים ומשונים מכל אחד בא עם הרעיון שלו, לפתח משהו חדש. ההאקתון הלאומי, בין השאר, אמור לתרום תרומה מסוימת, צנועה, לקידום התחרותיות הלאומית. הם לומדים להתמודד עם אתגרים טכנולוגיים לא פשוטים. סוגיות אמיתיות שבאות מהתעשייה, הוא מפגיש תעשיינים, אנשי אקדמיה וסטודנטים צעירים שבאים עם הרבה מאוד מרץ ורצון לפתור בעיות. לכן אני חושבת שהמפגש הזה הוא חשוב, והוא יכול להוליד הרבה מאוד קבוצות סטארט-אפ גם בעתיד. להוביל חדשנות ולעשות בריינסטורמינג עם אנשים יצירתיים שעוד לא נחשפו לתעשייה. יש כאן אנשים שבאים מדיסציפלינות שונות. זה כיף לראות כל המנדסים הצעירים שהם העתיד שלנו, של המקצוע. זה פוש ענק ליכולת שלהם ולניסיון שלהם האקדמי, וזה גם פוש ענק לקשר בין האקדמיה לבין העסקים. ואנחנו מביאים לידי ביטוי את הדבר במפגש המרתק בין תעשייה לבין הסטודנטים וסטודנטיות. מקום הראשון, אפליקציה, חברת הקריאה של eBay. עבדנו מאוד קשה ואפילו התקננו מראש, באמת ניסינו לעשות את זה כמה שיותר משמעותי ולצאת מפה עם תוצר. אני מקווה שכשנסכם את ההאקתון נמצא כולנו שלמדנו הרבה אחד מהשני.